לקוחות, כאן רמלה 2, אנחנו מתחילים תנועה. איתי, תתחילו את התנועה שלכם, תעשו את זה בצורה שקטה. מעכשיו רק מפקדים, אנחנו על היד. בעקבות אירוע הירי שהיה לפני שבועיים באזור הזה, הגענו למתחם, ביצענו מעצרים, ביצענו חיפושים, ותוך כדי למעשה מה שאנחנו זיהינו, בעיה מאוד בטיחותית, שזה למעשה מבנה שבתוכו עמוד חשמל. במקרה הזה, חלק מהפעולות שעשינו זה ליצור קשר עם חברת חשמל, צוות שלהם שהגיע לפה זיהה את המסוכנות, הוגדר כמסכן חיים, ומכאן הפעולה שאנחנו מבצעים כיום, סיוע לחברת חשמל לממש את אחריותה לטפל במפגע הבטיחותי שנמצא פה כרגע. כפועל יוצא מהצורך שיקום, נדרש להרוס את המבנה עצמו לצורך בנייה ושיקום העמוד. ואנחנו כמשטרת רמלה, משטרת ישראל, רואים את המשימה כמשימת משילות, למעשה סיוע לכל הגופים האזרחיים וכל הגופי המדינה שנדרשים לעבוד בכל מקום במדינת ישראל, ולפעמים גם חוששים או מתקשים להגיע למקומות כאלה ואחרים. תיכנסו לעבור של המדינה, של המעבר של גודל, מעבירים.